ברשות ראש הישיבה, הרב יצחק, ברשות הרמים, היום יום אזכרה לתלמידנו האהוב, והמוערך, עודד חמדי. 12 שנה חלפו מאז שנשמתו עלתה לגנזי מרומים. כל שנה אני מבקר את ההורים, פעמיים בשנה. וקשה להתנחם. בפרשת וירא, אז רואים את התנהגותו של אברהם אבינו. אברהם אבינו גילה לנו את מידת הזריזות. והתורה מדגישה 5 פעמים את זריזותו של אברהם אבינו. וירא צקתם, לקראת 3 המלאכים, 3 אנשים. וימהר אברהם, האוהל העשרה, פעם שנייה. ויאמר מהרי 30, פעם שלישית. ואל הבקר רץ אברהם, פעם רביעית. ויתן לנער וימהר לעשות אותו. גם את הנער הוא מיהר. 5 פעמים התורה מדגישה את הזריזות, את המהירות שאברהם אבינו לקיים את המצווה. מצוות הכנסת אורחים. וכנגד זה, לוט התמהמה 5 פעמים. והיה צריך שהמלאכים ידחפו אותו. ויעיצו המלאכים. בלוט. כל פעם נענו לו, כל פעם אומר, אני לא יכול, ואנוכי לא אוכל להיוולד את הארה, ואנוכי לא אוכל. ולא לחינם, התורה אומרת, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה. בזכות אותם 5 פעמים שאברהם מיהר, זה נשא את לוט, גם כשהוא היה כבד תנועה, ובקושי התהלך. ולמה פתחתי במידת הזריזות? כי זו הייתה אחת ממידותיו של עודד. זכרונו לברכה. הוא היה זריז בכל דבר. ובפרט זריז בקיום מצוות. בקיום מצוות אב ואם, כיבוד אב ואם, מצוות התורה, מצוות הלימוד, ומצוות עזרה לזולת. הוא היה תמיד ראשון, מקטנותו. ולא לחינם, הישיבה הפקידה בידיו כמה וכמה מפתחות. כי עליו יכולנו לסמוך. ואף על פי שהוריו אמרו לי, שהם אמרו לו, מה, שלחנו אותך לישיבה, לקחת מפתחות, להיות אב בית. אבל זה לא כך. זו אותה זריזות בתורה, היא אותה זריזות בכל תחום. בשירות התלמידים, בשירות בורא העולם, בשירות הישיבה, בשירות מצוות הוריו. בכל מקום הוא ראשון. וזה גם מראה על טהרת נשמתו, ורוחו, ואישיותו, ונקיות מחשבתו. מנקיי הדעת שהיו בישיבה. וגם יום, אותו יום מר ונמהר, יום חמישי אחרי צהריים לקראת שישי בבוקר, במה הוא היה עסוק? הוא היה עסוק בקניית לחם לתלמידים, בכספו, הוא רץ לירושלים לקנות כיכרות לחם כדי להאכיל את תלמידי הישיבה, כי היה כשל בהבאת הלחמים לישיבה. והוא לקח על עצמו את זה. באותו יום חמישי בערב, לקראת יום שישי בבוקר, שבו עלתה נשמתו לגנזי מרומים. זה זריזות שיש בה חסד.
כמו שאברהם אבינו. על מה הוא היה זריז? לא לקבל משהו, אלא לתת משהו. לתת לפני האורחים. וגם ברגע מותו הוא גמל חסד, כאשר הוא צעק אש אש, שבזכות הצעקה הזאת קפצו תלמידים מהחדר הסמוך וניצלו חייהם. הם לא ידעו שהוא נלכד לפנים, אבל הוא הציל בצעקתו אותם ממוות. וזה פלא. והיותר פלא, שהוא בכל מאודו רצה להגיע לישיבה שלנו. עד כדי כך שאימא שלו, שתחיה, אמרה לי שאם היה קורה לו אסון והוא לא היה מגיע לישיבה, היא לא הייתה סולחת לעצמה עד סוף חייה. כאילו, היא לא קיימה את מה שהוא מאוד ביקש. היום ההורים היו צריכים להגיע, כמו כל שנה, כשאנחנו עושים את זה כאן, את יום הזיכרון, ולומדים לעילוי נשמתו, התורה. אבל כעת, האמא יושבת שבעה, כי אחיה נפטר לפני כמה ימים, אחיה של אהובה. כך כתב לי אבי, אביו של עודד, שבגלל זה לא יכולים להגיע. אנחנו כאן מזכירים אותו, והאמת היא שלא צריך להזכיר אותו, הוא נמצא בליבנו תמיד. הספר שחובר עליו, התמונה שלו מונחת בלשכתי יומם בלילה, לא שרה. היום אנחנו רואים את המלחמה, מלחמות ישראל, רואים הרבה נשמות זכות עולות לשמיים, בטהרה, בסערת המלחמה, על קדושת השם, על הגנת ישראל. אין ספק שאם עודד היה חי והיה משתתף במלחמה, היה הולך יחד איתם. לעלות אל הכתר העליון. עודד אהב את התורה, אהב את הישיבה. אהב את הרבנים. עודד את התלמידים, כשמו. הוא היה כעין עמוד ימני. הוא צעיר לימים. והסיפורים של ההורים שאני שומע אותם, כל שנה נזכרים בעוד סיפור, כאילו מיום לידתו, כשהוא היה בן 3, 4, 5 כבר, דרכו הייתה סלולה לפניו, כאדם בוגר, שיודע לאן נשמתו צריכה להגיע, מה השליחות שלו בעולם. זה פלא. פלא הוא שבגיל צעיר כבר יש תחושה לאן צריך להגיע, איפה שער השמיים. איפה השער שדרכו נשמתו תעלה בחזרה לשמיים. הוא מזכיר לי עוד תלמיד שלמד בישיבה, בשם יונה הלוי, שהיה בן 16, וגם הוא היה ילד מאוד מיוחד, שהגיע לישיבה כאילו על כנפי נשרים. בטהרתו, בזכותו, בתמותו, בקשר הפנימי עם בורא עולם. אלו נשמות מיוחדות שהישיבה זכתה לגדל אותם בזמן שהוקצב להם. וגם ההורים זכו בנשמה כזאת שהגיעה לידם וטיפלו בה במסירות. והובילו אותה לזמן שהוקצב לה. זה הזמן, זה שהוא מקציב לכל האדם את זמנו בעולם. אבל פה רואים, גם באישיות של עודד, גם באישיות של יונה הלוי, כאילו שהם מוכווני מטרה. להוביל את מקצת הזמן שהם צריכים להיות כאן בלי להסתבך במקומות אחרים, בלי להסתבך
לכיוונים אחרים, ללכת ישר לכיוון המטרה, להוציא לפועל את מה שנשלחו עבורם, מתוך ידיעה, מתוך הרגשה, מתוך תחושה. וזה משמש עבורנו גם חלון וצוהר אל העולם שמעבר לעולם הזה. אל עולם החיים הנצחיים. אל עולם שבו הנשמות אחר תיקונם נמצאות ושולחות את אורן ואת זוהרם אלינו כאן למטה. והם נמצאים במקום טוב, בחיקו של הקדוש ברוך הוא. והם הילדים אשר בזכותם הקדוש ברוך הוא מקדש את שמו בעולם. יהי רצון שתהיה נשמתו צורה וצורה חיים, בגן עדן תהיה מנוחתו, הקדוש ברוך הוא יצור וצורה חיים את נשמתו, וישלח ברכה גדולה להוריו היקרים, ולכל המשפחה, ולצאצאים, ולנו, התלמידים, תלמידי הישיבה, שישרה ברכה במעשה ידינו, ונזכה לאורך ימים ושנות חיים, ושלום, וכן יהי רצון ולומר אמן. רבי חנינה בן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל, לברא בנו את היצרות, שנאמר על נאו בית צמאה צדקו, יגדיל תורה וידיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה. ועל מה דיבר חירותי והמליך מלכותי, ועצר מוקדם וקרים משיחי. היחור ובכל מחד חובת ישראל, ועל הלב מנקרים עם מואמן. יש שמי רבה וברך, נאמר יין בורם, שלמה ויתפרה ויתרומה ויתנסה, ידע ויתן ותלה, שמי את הקודשה וריחו. לאלה מכל מלכת אשר ידע שבירתה ונחמתה, דמירן ועל מה עם מואמן. על ישראל ועל הבנן ועל תמידות ועל כל תמידות ועל תמידות ועל כל מה דעסקים בו איתה כדשתדי ואתה עדי וכל אתר ואתר יהיה לנו לא נכון חינה וחיסדה וחמם וקדם מראה שמיה והרב עם מואמן יש למה רבה משמיה החיים סבורה ושם נחמה שזבר רפואה וגלם סבר ורפרה ורב הרבה צהל לנו כל עמו ישראל עם מואמן עושה שלום במומה וברחמה ויעשה שם עלינו על כל עמו ישראל עם מואמן עסקו למצוות